תודה. דינה? כן. איפה הוא מצא אותך? מי? הבן שלי. באוניברסיטה. הלילה אנחנו נשכב כמו שצריך. חשבתי על זה היום שזה טירוף. זה שאני מפחדת ממך, ואתה מפחד מהפחד שלי. וככה בחיים לא יהיה לנו ילד. נותן לך נשיקה. נותן לך נשיקה, תנסה אותי. נשונאת אותך. נשונאת את הבית המזוין הזה. את החיים המסכנים שלך. את הבחירות המטומטמות שלך. את כל מה שנהיה ממך. לא רוצה. אני צריכה רק אותו. מה זאת אומרת רק אותו? אם את יכולה לשים אותו איפשהו ואני אצלם רק אותו. מה זה לשים אותו איפשהו? אני צריכה כאילו מרחב. אז אם את יכולה להניח אותו, אולי פה, על המדף. מה זאת אומרת לשים תינוק? את השתגעת לשים תינוק על מדף? לא, רק ל... תגידי לי, את לא נורמלית או מה? היי! מה את חושבת שאת עושה? לא, אני רק ניסיתי להכניס אותה לאור, כי אני... את ראית מה היא עשתה? לא, אני צלמת, אני עובדת על תערוכה עכשיו, אז... מי נתן לך זכות? אני מצטערת, באמת, אני... ראיתי אותך מנסה לחטוף תינוק היום בסופרמרקט. זו תערוכה שאני עושה. מה זאת אומרת? אני עובדת עכשיו על תערוכה. המצאתי דמות שהיא כאילו חוטפת תינוקות. היא כל הזמן מזהה תינוקות שהושארו בלי השגחה. למה? למה מה? למה היא גונבת תינוקות? לא בגלל מה שאתה חושב. היא מחזירה אותם אחר כך.